הסעות בדרך, מאות תלמידים מהיישובים אום אל-חיראן ויתיר נמצאים בבית. האם הסכנה בבית יותר בטוחה מהסכנה בהסעה לבית הספר? הכתבה של אחמד אבו סוויס. גם הבוקר הזה ל-350 ילדים מהיישובים הלא מוכרים אום אל-חיראן ויתיר שליד חורה לא היה מה לעשות חוץ מלשחק בחצר הבית. אנחנו יודעים שהילדים מפסידים לימודים, אבל אנחנו הורים נפסיד את הלימודים מאשר נפסיד את הילדים שלנו. השביתה הזאת מגיעה לאחר שנהג אוטובוס הסעות תלמידים דרס ביום רביעי שעבר ילדה, ולטענת ההורים הפקירו אותה בשטח. הילדים סיפרו שהנהג האוטובוס ראה אותה, אמר להם אני הולך להביא רכב קטן לקח אותה לבית חולים, ולא הלך ולא חזר. ועד ההורים טוען שהכתובת נמצאת על הכביש הרבה זמן. הלוקים והסעות שמסכנים את התלמידים בכל נסיעה לבית הספר ובחזרה ממנו יודעים ומוכרים היטב לכל הגורמים. זה אוטובוסים שהם ישנים, שהם בלי זכוכית, שהם הדלתות שלהם לא סוגרים, לפעמים הוא נוסע ולא סוגר את הדלת, וזה ילדים. אני ראיתי את האוטובוס הזה, לא רוצה להגזים, 3-4-5 פעמים תקוע בכביש. התקלקל בכביש. וילדים באים, מוריד את הילדים ובאים לבית ברגל. ההורים מטילים את האחריות על משרד החינוך ועל מועצת חורה, שלטענתם לא עושים דבר, ודורשים מהם לעצור את המחדל לפני שיקרה עוד אסון. לא מעניין אותם, אפילו מצדיהם יבואו ברגל, זה מה שאני רואה. לא מעניין אותם, לא מועצה ולא משרד חינוך באף אחד. אנחנו פנינו לנושא של האוטובוסים, חברת ההסעות של האוטובוסים, ואנחנו ביקשנו מהם שכל האוטובוסים שיסיעו את הילדים, זה האוטובוסים אשר זכו במכרז מבחינת טיב האוטובוסים. השביתה הזו מצטרפת לשביתות אחרות במגזר, שחלק גדול מהן ניתן היה לפתור בקלות, גם בלי שהתלמידים יצטרכו לשבת בבית ולשלם את המחיר.